אוקיי. השיעור יהיה... לעילוי נשמת. לעילוי נשמת. השיעור יהיה לעילוי נשמת מי? על החייל. החייל. אלמוג. אלמוג. בן. בן. פרננד. ואיך? פרננד. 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 כן, ו... שכחתי מה... בן פרננד. אמר רב שלמה זלמן אוהר בכתם. השם אבא שלי גם שבוע זה היה כאילו... אבא שלך? בן אריה, בן אליעזר זאב. אריה... אריה בן רב אליעזר זאב, במשפחת קדושים. משפחת צדיקים גדולים, שיהיה לילוי נשמתו, השיעור, ויהיה ברם מזק האבא שיש לו בנים ונכדים צדיקים, שיהיה לילוי נשמתו. ותעשה תפילות לילוי נשמתו, ונרות, והכל תעשה לילוי נשמתו. תאכל דגים בשבת לילוי נשמתו. ואתה אומר על החייל... החייל אלמוג. אלמוג בן? קליין. אלמוג קליין. קליין זה לא משנה למעלה בשמיים. ומורדכי. ומורדכי. קליין. שהיום, היום, פקידת שנתו. השנה הראשונה? לא, מ-94. השם ידע שיהיה לילוי נשמתו, הוא השאיר ילדים. איך הוא מגיע אליי? איך הגעת אליו? לא שואלים שאלות כאלה, הוא מעורר רוח השם. בניסים כפולים. יש לו סגולות, יש לו סגולות. יש לו, הוא היה מסוי? לא, הוא חייל, חייל. סגולות, להביא את זה ולא סגולות. הוא חייל, הוא היה... לילוי נשמתו, לילוי נשמתו. אמר רב שלמה זלמן אוהר בך. היה חייל גיבור. אמר רב שלמה זלמן אוהר בך פעם, מי שהיה צריך להזכיר משהו, החרדים לא אוהבים את זה, אבל רב שלמה זלמן אוהר בך, הוא היה טוב עם כולם, הוא ידע לשחק להיות טוב עם כולם. אבל בראש שלו, הוא לא היה ממש בראש חרדי, כי ככה, אבא שלו, הם הסתובבו אצל הרב קוק, זכרונו לברכה וזה, אבל הוא ידע לתפוס את כולם ככה. אמר למישהו, שהיה צריך להתפלל משהו, הלך להר הזיתים, להר המנוחות, הוא אומר לו, תלך להר הרצל, זה הכי טוב, החיילים שנהרגו על קדושת שמו ידבר, זה הכי טוב. מי, הרב אושר? הרב אושר גם היה אומר את זה, הרב אושר. זהו, החייל הזה הוא היה רגם, היה לו מרגמה. והוא הלך לעמדה אחרת להביא את המרגמה. באיזה אזור? אתה מכיר את המשפחה שלו? הוא לא מכיר כלום. אני, הם השכנים של הבן שלי שלמה. הם השכנים. כשאני אעזור שיהיה לילוי נשמתם, כי זה כבר מאוחר. נתחיל לזה, ונדבר קצת על ההלכה הזאת שצריך לברר את זה. איך הוא מגיע לאנשים האלו? לא, זה בורא עולם. אני רוצה להגיד לך, אני עשיר גדול. יש לי תלמידים, יכולים להיות הרבנים שלי, תלמידים שיושבים בשיעור שלי, שאני יכול, שאני, המשיח יבוא, ישאלו אותי מה עשית בעולם. אתה יודע מה אגיד עכשיו, הג'רבי בתמימות שלו יבוא למעלה 120 שנה, מה עשית? הרמתי נשמות שלא היה מי שיגיד להם קדיש, אני אמרתי. נפתח לו שער רגל, ככה נפתח. בעזרת השם, אחרי 120. אבל אני חייב להגיד לך דבר אחד, כן? שאני אעלה למעלה, כן? דבר ראשון שאני אגיד, שהיה לי חבר ורע, אדמו"ר. ואז אם היו איתי בסדר, הם גם יתנו לך. אז אני אספר לך סיפור, תשמע סיפור. תשמע, זה מאוד מאוד, הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב. ברגע שאתה בא, אומר לבן אדם, תשמע, איזה צדיק אתה, והוא לא מגיע לו את המילה צדיק, אתה נענש. נכון. למה? אתה מגביה את הלב שלו. מקובלים לא כותבים את הדברים האלה על הזה. בגלל זה אני רוצה, אחרי 120 כשאני אמות, אף אחד לא יגיד על ההספד. למה ההספד הזה הוא נזק לגוף. גם לא יכתבו דברים. עכשיו אני אומר לך כבר שאני לא שואל אותך ואני אתן הספד. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אני לא רוצה שום הספד. ואני אגיד עליך דברים שמספידים. אני יודע מזה. אני יודע מזה. עכשיו אני אגיד לך משהו. אבא שלי זכרונו לברכה, אני היה לוויכוח ואני הבן הבכור. והאחים שלי, אני לא רוצה לכעוס עליהם. אבא שלי באמת כתב. לא לכתוב עליו שום דבר, רק זלמן גרוי, ולא לכתוב שום דבר. אני כן רציתי, והרבנים הסכימו איתי, לכתוב דברים שאני יודע בטוח שהוא היה ככה. לא לכתוב שהיה גאון צדיק, עובדות, עובדות בשטח. היה לי ראיות מתשובות וזה שמותר. ואני רציתי, והרבנים שלי
רבנים, הלכתי לשאול רבנים גדולים, אמרו, אתה צודק, אתה יכול לכתוב את זה, אבל הם לא שאלו אותי, והלכו ועשו מצלה, אני לא רציתי להריב את זה. אז אני אמר לך גם כן, להגיד צדיק, וזה, אתה צודק שיש בזה בעיה. אבל עובדות בשטח זה לא בעיה. אני על עצמי, כי זה עובדות בשטח. כי את האמת, כי לא. זה אמת. אני על עצמי, אני אגיד לך, הכנתי נוסח מצלה, זכרי 120, וכתוב עליי, אני יודע שיש לי הרבה בעיות, אבל יש לי גם מעלות, לכל יהודי יש מעלות, ושמתי זה בראשי תיבות שבנימין אמרם נתן, המעלות שלי. וככה רציתי לעשות גם על אבא שלי. הם לא רצו, אז לא. יש עובדות בשטח, זה לא בעיה. עובדות בשטח זה לא בעיה, וזה עוזר לאנשים. נכון שיש אנשים שמספידים שיכולים לעשות בעיות, לסבך את הנפטר, כמרים דברים לא נכונים, אבל אני אומר דברים נכונים, אני לא אומר, הוא גאון, צדיק, הוא קדוש, אני אומר, עובדות בשטח. עובדות בשטח זה מציאות, וזה עוזר. אני מותר לי להספיד, כן. אבל בעזרת השם, בעזרת השם אביאת המשך. אני אחרי 120 שלך, אני אמרתי אתמול, המילה משיח, ערבובי תיבות, זה שמח. אדם ששמח, הוא מרגיש את המשיח. וואי. נכון, זה עכשיו. אה, דרימר, תגיד. זה משהו נקי, זה שבת. עכשיו אני אגיד לך משהו. בגלל שדיברת על הדברים האלה, לפני שנגיע, היום אנחנו צריכים לשבת לפחות עד ארבע, כי גם עכשיו אתה מלא כל הזמן, כל הזמן עוד נושאים ועוד נושאים על מה לדבר. כן? כן. יש לה הזכרה. זה הזכרה עכשיו. עכשיו, אני אגיד לך משהו. דבר ראשון, קודם כל אנחנו צריכים לברר את ההלכה קצת, מה שדיברנו, קצת בפרשה, וקצת על הבחירות, בבית שמש וקצרין, וקצת, ולשיר איזה שיר. כן. וקצת מה שדיברת על הנשמות עכשיו. קודם כל, מורי ורבי אדמור מקריית שניב, זכרנו לברכה, שיסמיך. שלום וברכה. לב שלום, שהוא הסמיך אותי, ולכן אני לא מפחד מאף אחד. אמר, אתה תהיה אדמור פעם, מה שאתה רואה אצלי, מה שאתה תסתכל, מה שאתה רואה אצלי תעשה גם כן. אני יודע שאני אעשה. אחד הדברים, מה שלקחתי ממנו, שהוא לא הכין אף פעם את אשר ישים בשם בפי, אותו שמו לדבר. מי ככה יעשה? כן. ואני ככה עושה. לא מכין דרשות. אבל זה לא, זה נולדים עם זה, זה קיבלת איזה מתנה בעולם. מה, זה כישרון, בטח, מה, כל אחד יכול לבוא לדבר? לא, מי יכול ככה? נו. בלי לכתוב, בלי להכין. מי יכול? מעטי, מעטי סגולה יכולים ככה. הוא פעמיים עשה לי, זה היה פעם, אני סיפרתי לכם, פעם זה היה בליל שבוע, הוא היה איש קודש קודשים ברוך הקודש, אדם גדול. ופעם זה היה בליל שבת, שהייתי לבד איתו בחילת הדגים, הוא היה ממש בשמיים. אמר לי, באמצע, הוא היה על הפנים שלו מאיר, ממש לא היה פה. אמר לי, בשם שלי, אמרם, אתה הולך להיות אדמור פעם, אני בכלל לא הייתי בכיוון, בכלל לא חשבתי שיהיה פעם, ואמר לי, תסתכל טוב, מה שאתה רואה עשיתי, תעשה. ופעם הוא עקץ אותי. פעם אחר עקץ אותי, זה היה באמצע סעודה ברבים, והוא ככה עקץ לחבר'ה שמדברים דברים בטלים, פוליטיקה וזה, במקום לשבת ללמוד, והוא לא אמר שמות, אבל את השם שלי הוא אמר לי את זה, הוא אמר לי את זה בעוקץ. אמר לי, אמרם אתה, יש לך נשמה של מנהיג של מאות יהודים, וזה חבל עליך. זה היה עוקץ כזה. אבל, בכל מקרה, הרבי שלי, זכרונו לברכה, הוא אמר, הוא ידע שרבי זה לא משחק, אז הוא אמר, אני מתנה עם החבר'ה שלי, שאחרי 120 לא יכולים לבוא אליי בטענות. כי הוא ידע שהאדמור זה מחייב. זה בשמיים גם. אתה היית אדמור, אתה צריך לקחת אחריות. ויש כמה וכמה סיפורים של אנשים שהכרתי, ואחרי שהם נפטרו, הם הגיעו לבן שלו, שזה האדמור של היום בירושלים. והוא בא לאבא שלו שהם באו אליי. אז אבא אמר, למה באים אליך ולא אליי? כי אני מתנה עם אנשים שאי אפשר לבוא אליי. מה זאת אומרת? סבירי, זה לא הבנתי את זה. אנשים נפטרו, אני זוכר את הסיפור, והבן שלו, הוא אומר, אני מתנה שלא יכולים לבוא אליי בטענות אחרי 120. למי הוא מתנה את זה? עם החסידים. היה אומר את זה תמיד, אני שמעתי את זה. אומר לך, הבנתי. ועכשיו, היו כמה חבר'ה שאני זוכר, שהבן שלו, הרבי של היום, הוא מגיע אליו, הוא אומר, זה הגיע לו בחלום, הוא אומר, למה מגיעים אליך, מה אתה חושב? כי אני מתנה שלא יכולים לבוא אליי. אז הם באים אליך. אז הוא ניסה לעזור להם, גם ככה. אבל הוא לא רוצה להיות מחויב. אמר לי הבן שלו, הרבי של היום, הוא גם יהודי חשוב, רב ניסן, והבן הגדול, שאני לא מתנה. הוא אמר לי ככה, אני לא מתנה. עכשיו אני אספר לך משהו.
זה מה שאמרת, נזכרתי משהו. החוזה מלובלין, החוזה מלובלין היה מועל. פעם היה, ביום שהיה עושה ברית, היה הולך עם שטריים. פעם היה איזה יום, ראו אותו עם שטריים לכל היום, הבינה שיש לו ברית היום, מועל. כבר שקיעת החמה, צאת הכוכבים, רבנו טעם, אין שום ברית. שאלו אותו, למה הרב הלך שטריים להיום? אומר, היה לי ברית. אף אחד לא ראה פה שום ברית. אומר ככה, היהודי, יהודי פשוט. והיהודי הזה בא לגלה. לא, עם הארץ אפילו, אבל היה יהודי תמים, ראי שמיים, והוא נפטר עכשיו. הוא הגיע למעלה, בדקו אותו, אין לו שום עבר. שום עבר. בעיה קטנה. הברית זה לא עשו את זה כהלכה. שווה אנשים ככה, פעם בפרט המועלים, היו מועלים שלא ידעו את ההלכות. ולא עשו את זה נכון. הרב ממונקת, שמנחת אלעזר זכרונו לברכה, היה עושה דברים, הוא רב עם כל העולם נגד הציונות, ועם אגודת ישראל הוא נלחם, הוא רב מכולם, הוא היה איש אמיתי, ביקורתי וזה. היה אדם גדול מאוד, המנחת אלעזר, הוא נפטר לפני השואה. אז הוא היה במקווה, הוא לא מעניין אותו שידברו עליו, שילחלחו עליו. במקווה היה מסתכל על אנשים, והיה אחרי המקווה אומר למישהו, תיכנס אליי למשרד. והיה מתקן אותם. פשוט בודק, כי הוא ידע שלא עושים טוב. היום אח שדר, כי כבר יודעים יותר. לפני השואה היו הרבה יהודים מראי שמיים שהברית שלהם לא היה בסדר. כי המועלים לא ידעו מה חיים שלהם. בקיצור... לא חיים מתקן אותם. היה עושה את הברית יותר טוב, כמו שצריך. תיקון, תיקון. היה מתקן, תיקון, פריאה, כן, היה עושה משהו. זה לא היה קל לך, אני לא למדתי את הלכות, יש הלכות איך שצריך. אבל זה לא כואב לבן אדם בגלל... אז כואב, אז מה כואב? אז כואב, אז מה? לא משנה. בקיצור, לא משנה, לא משנה. הסיפר החוזה מלובלין, היהודי הזה נפטר, עכשיו זה יהודי, ורק הברית, רק הברית לא בסדר. אבל איך אומרים, מכיוון שהיה יהודי רשומיים, השם שם לו, זה אני אומר, זה בתוספת, זה אני אומר, זה בסוגריים. השם שם לו את הדברים, מי שיהיה רשומיים, מי שעושה את מה שהוא יכול, השם עוזר לו שיזכה ביום הדין. שם לו תשובות נכונות בפה, וככה. השם שם לו את התשובה הנכונה, אז הוא אומר ככה, אני לא מבין. אני הייתי בעל הגלה. אני לא אדם איזה משהו. אני הייתי מביא אנשים לחוזה מלובלין. אומרים שהוא חוזה, שהוא ראה הכל, כן? הוא, כמו שאומרים היום, הוא יש לו שם, איך יש לו שם רנטגן. החוזה מלובלין הוא היה ידוע שהוא חוזה. אם זה ככה, היה צריך לראות את זה. זאת אומרת, אפילו, זה אפילו לא הלך למקווה איתו. היה צריך לראות את זה ברוח קודשו. אם הוא לא ראה את זה, זה לא יכול להיות ככה. ככה הוא התחיל לטעום בבדין של מעלה. החליטו בבדין של מעלה, הוא צודק. נשלח אותו לחוזה מלובלין שיתקן אותו עכשיו. אז הוא אומר, החוזה היה לי ברית היום. והגיע מהשמיים. הרי זה כתוב גם כשמי ש... הרי אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא שאל את אברהם אבינו, אם בניך, אני יודע, זה הרי בינינו, זה אני יודע שבניך יחטאו. מה אתה מעדיף? ובמילים אחרות זה לא הפקרות. אתה מעדיף גלות או גיהנום? מה בחר אברהם אבינו? גלות. אז אברהם אבינו כידוע, זה אומרים חזר, זה עומד על השער של הגיהנום, ומסתכל. מי שעשו לו ברית, מי שנימול, אז הוא לא נכנס לגיהנום. הכתוב, מי שבא לגוי אחז ושלום נמשכה אורלתו, ואברהם אבינו לא מזהר אותו. מי שבא לגוי? מי שבא לגוי. עכשיו ככה, אני רוצה לברר את ההלכה הזאת שהתחלנו, ואחרי זה יש הרבה, וקודם כל נשיר את השיר ששרנו, זה אני עכשיו עדיין באורות של השיר הזה, אחד השירים של קרלבך, נתרשתי מוצאי שבת שם בבני איתן. בבני איתן? היה שם היה, זה היה מלב מלכה של קרלבך. ההילולה היה ביום חמישי. דרשתי גם פה על קרלבך בליל שבת, אתה זוכר? לא הייתי. בליל שבת פה, אתה היית מתי שאני דרשתי פה, באשכנזי פה. אוקיי. הזכרתי את קרלבך. אחרי זה מוצאי שבת היה בבני איתן, וגם כן דרשתי. עד שזה תשאיר, אני אכין סיגריה. כן. אז השארתי את זה, ואני אשאיר את זה לכם, זה שיר מאוד, אני שמעתי את זה מוצאי שבת, נכנסתי לאות. אז אבני, אתה מכירים אותך גם שם?
אז מפה הביאו, חיים כהן עשה, ושימון גרינברג ומי עוד. תגידי, מי לא מכיר את האדמון? מה קורה לך אתה? ביישובים עכשיו התחילו להקים. אחרי כבר שנתיים מכירים אותו. אז הוא אמר להם אדמון, הם אמרו לו. אתה לא רואה איזה מסכנים הם, איך הוא מציק להם? אז הם הציגו אותי שם, ונתנו לי לדרוש. ברוך השם, ברוך השם. אז נשיר את השיר הזה. כן. אולי אתה מכיר את זה. אשמיני את קולך, כי קולך עורב ומרך נברך. אשמיני את קולך, כי קולך עורב ומרך נברך. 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 היה שמיני יש קולך, כי קולך עורב ומרך נברך. השמיני יש קולך, כי קולך עורב ומרך נברך. השם אומר לנו, לפעמים אדם אומר, אני אתפלל, אני אלמד, מי אתה? אומר, כן, אני רוצה לשמוע את הקול שלך, כי קוי לחורב עם ערך נאבה. אשמיני, יס, קוי לך. הפמלה של מעלה באים לשמוע איך שיהודי עושה קידוש, איך שיהודי אומר לכון הרננה, איך שיהודי שר לך דודי. אשמיני, יס, קוי לך, כי קוי לחורב עם ערך נאבה. כי קוי לחורב. או מרך נובה, כי קוילך עורב, או מרך נובה, כי קוילך עורב, או מרך נובה. אלו? אלו? אוהב תכנס בקלינג על התמי עצמית נשיר, אוהב תכנס בקלינג על חשוב? יו, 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 אז אוי, יו. תודה, יש לו את המראה. באמת השכינה שעולה. לא, זה נכון. איזה שכינה, זה בטח שכינה שלו שעולה עליי. שכינה. לא, לא, באמת יש לך עדרת פנים. בקיצור, אוקיי, ניקח את ההלכה הזאת. ההלכה הזאת, ואני נהנה, שרבי ג'רבי הביא לי את זה. זה, המקור זה ככה, אני אמרתי בשביל רב ניסים קרליץ, בונה זה על איזה רבקי ואיגר, שאני לא רוצה להאריך בזה, אז אמרתי זה, שאם בן אדם, הוא, הרי בגמרא כתוב שסביעה, חלק מהסביעה זה שתייה, אז אם היה צמא ולא שתה, עשה קוסטי, זה חם, בינתיים אני אברך ברכת המזון, אז אחרי הוא בירך, ואחרי זה הוא שתה וסבא, הוא צריך לברך עוד הפעם, כי לפני זה היה ברכת המזון דרבנן, שזה על כזית, ועכשיו זה ברכת המזון דרייטה, שזה על סביעה. אז אני אמרתי זה, אני לתומי לא ידעתי שיש חולקים על זה, אני שמעתי את זה בשם רב ניסים קרליץ, אז הוא ציטט לי את זה שהאלקוט יוסף אומר שיש דעות, ולמעשה זה לא ברור, ואם זה ספק, אז זה כבר ספק ברכות להקל. אז עכשיו אני בדקתי מה הבעיה. יש כמה בעיות, עיקר הבעיות זה, כי הוא אומר שזה לא פשוט, לא כולם סוברים שחלק מהסביעה זה השתייה. מחלוקת בגמרא. ברבי מאיר ולחורה הוא אומר שלא סוברים ככה, וגם שכן, יש מלאך להגיד שזה רק אסמכתא וזה כן דרבנן. אסמכתא הסמיכו את זה על וסבתא, אבל לא זה הסביעה של דורייתא, וזה למעשה יש צד שזה רק מדרבנן, שהשתייה זה רק מדרבנן, ואם זה רק, ברגע שזה ספק, ספק ברכות להקל. זה העניין, ואני שמח, רק זה לא צריך להיות בתור וכל... הפוך, מביאים, ילקוט יוסף, עיין בילקוט יוסף, ככה צריך. טוב, תעשן ונדבר על הבחירות אחר כך. כן. בינתיים אני מתחיל בפנים קצת, תגמור את הסיגריה. תעשן פה, תגיד לי, אני צריך לצרות בשבילו, הם יקראו אותו אחר כך, מה קרה אתה? בגלל המצלמה הוא אומר. כן. אין פה? יש פה מצלמה. מה? הוא לא מספיק שיש עליו דינים לשים לו עוד דין? חס ושלום, אין שום דינים, חס ושלום. מאיפה לקחת את זה?
ואני, בתוך עמי אני יושבת. חשבתי שראית בשמועי משהו. לא, הכוונה הדינים של האנשים. כן, זהו. ואני צריך. אז אתה תעשן, אני מתחיל בינתיים פה, ואני אחזור לדברים אחר כך. הרב, מה שבטוח, שאני מאוד מאוד אוהב אותך. אני יודע. השם יאריך ימיך בטוב. אמן, אמן, אמן. אמן, גם אתם. בכל הדרכים, בכל המישורים, וגם אנחנו איתך. וכן, לאמור. אמן. אני רוצה להגיד לך משהו. כן. אני קראתי את השמיים פעם ראשונה בחיים שלי בחיים. אני קראתי... שדימי? אני קראתי את השמיים. כל הכבוד. הורדתי את הצדיקים, יועדתי דוד. אני רוצה... אף פעם לא הייתי בצורה כזאת. ובשביל זה הוא עלה. אתה לא מבין, אני הייתי דבר כזה. ראיתי שינוי של טבע. זה קראתי, קראתי. לא, זה פה זה היה בשמיים היו צריכים להחליט. קראתי אותם, קראתי, פתחתי, הרגשתי. וראיתי היום בשעה זה... כולם היו בטוחים, בבית כנסת התפללתי, אני ראיתי, אין לה כתר, אני ראיתי את זה, ראיתי אותו, ראיתי, אני מדמיין, ואני רואה, אישה הזאת לא עולה על הכיסא, ראיתי אותו יושב על הכיסא, ואני רואה את התמונה הזאת חזק, זה מהשמיים, לא ממני, את השמיים, ראיתי אותו כבר, יושב על הכתר, ידעתי, אבל לא ידעתי שהוא יושב, ראיתי כאלה, חיצים כאלה, מי שיורדים לי ככה, וואי, אמרתי, תודה אבא, אבא, וככה, אמרתי, אבא, אבא, תן לי את זה שישוב הדעת יש לי בתורה, ברמות כאלה. כי אם היא לא הייתה, תמידי, יחלוכים, יחלכו עליי, יחלכו עליי. אתה לא יודע מה עשו לי, אתה לא יודע מה, לי עשו, לי עשו, לי עשו. אתה לא אומר מה אני עברתי, כמו אני אמרתי, מה בשביל הצלי? רק שאני אוכל לשבת, לבות תורה כמו שצריך, אני לא אמרתי. משעה חמש אני יושב לא מתורה, כמו שהבטחתי. אתה יודע מה שאני, אני דרשתי, אני סך הכל, תשמע מה שאמרתי. אבל זה בינינו, אני לא ספר את זה לאף אחד. אני אגיד לך, אני רואה את שאני אומרת. אני רואה את אסתר. מה אני דרשתי בימים האלה? היה נראה שדימי עולה. אחרי זה חשבו כבר, אבל בהתחלה בטח כולם חשבו שדימי. לא? לא, אחרי הבחירות, אני לא מדבר... אחרי? לא לפני. מדבר... אחרי? במוצאי הבחירות היה נראה דימי. אחרי זה אמרו, אולי עם החיילים בהשתנה. כן, היום. אני, סך הכל, אני שאני כן חשבתי שוויקי צריך. אז ולא היה כמו שרציתי. אז מה אני דרשתי ברבי אהרון בועל אסתר? שאדם צריך לקבל, צריך לקבל את הנהגת הבורא. אני חשבתי, והשם לא רוצה ככה. אז לא. מלחמה ושמיים כמו תומר. זה משמה משמיים. אז לא, זה בשמיים היה ויכוח. זה לא, זה עד הרגע האחרון. עד הרגע האחרון. אתה יודע מה שמישהו בא בועל אסתר ואומר לי? אני לא יודע את השם שלו. כי... מה אני אמרתי? אני לא אמרתי שום צעד, אני לא אלך להגיד בבית הכנסת בשיעור צעד. אמרתי אחד בחר, דימי אחד, ויקי, צריך שיהיה אהבת ישראל ואהבת השם, שלא יהיה טענות על הקדוש ברוך הוא. הוא עושה מה שהוא מבין, הוא יודע מה שטוב בשבילנו. אתה יודע מה שמישהו בא אחר כך? אתה מכניס פוליטיקה לבית הכנסת. פוליטיקה? אני ראה ממני, לא תפסתי שום עמדה. אני אומר סך הכל שצריך להסכים עם הקדוש ברוך הוא. ההזכות לכל אחד לעשות מה שהוא רוצה. אבל אחרי שאתה ראית שהשם עושה מה שהוא רוצה, אתה צריך להבין שהוא מבין יותר טוב ממך. אתה בטוח מה שצריך? אני חשבתי ככה, הוא לא חושב ככה. זה יסודות האמונה שצריך לדעת תמיד, אתה יכול לחשוב ולעשות השתדלות, זכותו של כל בן אדם, להתפלל, לעשות השתדלות. אתה יודע איזה פסוק הלכתי? עכשיו, בשבוע שלם. וואי, אתה לא מבין. יש לא תסתיש במשנה של איפה זה שבפרק ב' ד' בטל רצוני לרצונך בטל רצונו מפני רצונו כדי שיבטל רצון אחרים עם הפסוק הזה הלכתי בטל רצוני לרצונך כדי שיבטל רצון אחרים עם זה הלכתי כל השבוע יש סיפור של רב חיים מוולוז'ן פעם הוא רצה איזה בחור שיהיה החתן שלו בחור תלמיד חכם בשביל הבת שלו ולא הלך לו, הוא שלח שליחים, עסקנים, והבחור לא רצה. פתאום, אז הוא ירד מזה, אחרי יום יומיים הוא שולח שטחן עוד הפעם. אומר לו, למה? אומר, עכשיו זה יהיה. למה? כי כבר ביטלתי את רצוני. אמרתי לקדוש ברוך הוא, אתה לא רוצה, אני לא צריך. עכשיו זה יהיה, אומר. עכשיו זה יהיה. פסוק הזה לקח לי שבוע. אצל הבת שלי במושב הרוגות, כל הזמן אמרתי את הפסוק הזה, אני כל הזמן, הולך ככה. אתה לא רוצה, גם אני לא צריך. אדם צריך, לא, בלי, אתה רוצה, אם אתה רואה שהשם לא רוצה, אז לא.
אני אומר זה על הכל, אם דימי, ויקי, שמיקי, בוק, לא משנה. כי אתה חושב ככה, השם לא רוצה, אז לא, אז זהו. בטל רצוני לרצונך. אין, איזה דבר, אין יותר, איזה... זהו. הבנתי את זה עכשיו, הבנתי את זה עכשיו. בטל רצוני לרצונך, כדי שתבטל... שיבטל רצון אחרים. אחרים לרצוני. קודם כל לבטל, לבטל את הרצון זה שלי. זה יסודות ו... האמונה, יסודות האמונה, ברגע אתה רוצה שאתה תורש השם. אתה מכיר את זה ממשניות, בקעבות. זה יסוד גדול באמונה. כשאתה קורא את זה ככה במשניות, אתה לא מבין את זה. כשאתה מיישם את זה לחיים, אתה רואה... אני דיברתי על זה באוהל אסתר גם, ברבי אבון, בקיצור, באוהל אסתר ברכות, על היסוד של עיון תפילה. שיש עיון תפילה שזה טוב, פירותם בעולם הזה, ויש עיון תפילה שזה לא טוב, כאב לב. תאכלת ממושכה כאב לב. אומר התוספות מה? בשעת תפילה תתפלל מה שאתה רוצה וזה מצווה. בפירותם בעולם הזה. אחרי התפילה שאתה חושב שהשם חייב לתת לי מה שביקשתי, אומר בטוח שלא ייתן לך. אדם צריך תמיד לבקש מה שהוא רוצה וזה מצווה. אני רוצה כך, אני רוצה דימי, ויקי, מה שאתה רוצה, כל אחד להשתדל ולבקש מה שהוא רוצה. אחרי ההשתדלות והתפילה, חייב להגיד, תעשה, עכשיו השם הטוב בעיניו יעשה. אף פעם לא שמעתי את זה, אבל באמת זה... השם הטוב בעיניו יעשה. ואני אמרתי זה, ומישהו, אני אמרתי זה בבית הכנסת באוהל אסתר, אחד כנראה שאני אמרתי כאילו, אמר לי, אתה מכניס פוליטיקה, כנראה שהוא מהצד של דימי, ואני אמרתי שכאילו שצריך להסכים מה שהשם עשה, הוא לא מסכים. אומר, אתה מכניס פוליטיקה. אומר, אני לא מכניס פוליטיקה. אני בחרתי גם ויקי, כי אני חשבתי ככה. אבל השם לא חשב ככה. לא לדבר על זה. אפשר עוד 5 שנים, אל תדבר על פוליטיקה. נכון, אבל מה שכן צריך לדבר, יסודות אמונה. שאחר המעשה, לפני המעשה, זכותו של כל מן אדם, שהוא יעשה מה שהוא חשב. כי השם שם לו דיסק, השם שם דיסק בכל אחד שהוא ירצה. השם רוצה שפלוני ירצה ויקי. ופלוני ירצה דימי, ופלוני יתפלל על ויקי, ופלוני יתפלל על דימי. אבל אחרי הכל, מי שלא מאמין שככה היה צריך להיות, הוא כופר באפיקורס. ואנשים, והאפיקורסים האלה לפעמים הולכים אפילו שטריים אפילו, אבל אין לו אמונה. צריך אמונה. אחרי הכל... מבין אתכם. דיברתי בו אל אסתר, סיפרתי, דיברתי על הבריחות, על העניין שחס ושלום, אז אמרתי, אברהם אבינו, אברהם אבינו ביקש יריש עולמות על סתום, אנשים הכי זבל. זה לא אנשים הכי זבל, כמו שערכנו, הרי הקדוש אומר שזה אנחנו, זה נשמות ישראל, נשמות הכי גבוהות, והם נפלו בקול הגדול מחברו, והם נפלו בסדום במורה, בדור המבול, בפלגה, אחרי זה במצרים קיבלו תיקון. אבל הם היו במצב הנוכחי, הם היו, זה אנחנו היינו זבל ממש. ואברהם אבינו מידת החסד לא רואה גם עליהם, הוא מתפלל, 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 אבל אחרי זה שזהו, אז אני אמרתי, כתוב שם, בישקף, בישקף למחרת, הוא בישקף על פני סדום ועמורה. אז אמרתי, רש"י אומר, בכל השקפה, כל השקפה לרעה, חוץ מהשקיף המון קודשך, כי גדול כוח מתנות עניים, שהופך מידת הרוגז לרחמים. אבל בדרך כלל השקפה זה לרעה. אז מה זאת אומרת שווה ישקף? הסתכל, זה העין טובה שמסתכל רק חסד, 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 על מה שמר, פתאום מסתכל בהשקפה רעה שזה בסדר שמתו, בסדר גמור. כי רש"י אומר, כל השקפה לרעה. איך זה? אחרי שהם מתו, זהו, ברוך דיין האמת, ככה היה צריך להיות. הכל טוב לפני, לפני זה מצ... אחרי, זהו. ומי שלא חושב שזהו, אז הוא אפיקורס. יש בורד של האדמו"רי סלונים שאומרים ככה, צריך, אם לא הולך כמו שאתה רוצה, תרצה כמו שהולך, ואז ילך כמו שאתה רוצה. זה הסיפור שלנו. אז אני באמת, אני אגיד לכם, אני באמת אמרתי לויקי באמת, היא ביקשה ברכה וזהו, אמרתי לה, כי אני באמת רציתי ויקי. והראש שלי ככה, השם רצה שאני ארצה ויקי, זה לא קשור, למה ככה? יש בזה, אוקיי, זה לא משנה, זה טוב גם כי יש בזה טובה למה שרציתי, כי אני לא רוצה להאריך בזה. ורציתי, אמרתי לה שהשבוע זה פרשה היחידה שזה על שם אישה. ואמרתי לה, זה, אני אומר את זה גם בקשר אלייך, וגם בקשר לאליזה פלוך אצלנו בבית שמש. שאני החבר'ה שלי, היה הוראה שלי לבחור באליזה פלוך. ולמה? כי כבר ערכתי בזה, מויש אבוטבול. אני זכיתי, אני הכרתי את התלובש. אתה מכיר אותה, כן. שבת, ישבתי את הפעם בשבת. עכשיו? לא, חברים משותפים בבית שמש. העניין הוא שמה... היא למדה בבנקו וייס, היא התאמלת בבנקו וייס. כן, תספרת לי פעם. העניין הוא פשוט מאוד, אני חבר טוב של רב מויש אבוטבול ויהודי צדיק.
בבחירות הזה, אחרי שהוא נפל, והיה בחירות חוזרות, אתה זוכר את זה? אני הלכתי אצל רבי יצחק גברה, עם התלמדים שלי, ועשינו, קיבלנו על עצמנו סעודות. קיבלתי על עצמי, שמה היה ככה. הוא נפל, זה היה תשעין ד' בחודש שבט, הוא נפל. כן, כי אז אלי כהן וכל הזה, עשו שזה היה בחירות פסולות, זה... מן השמיים זה היה ככה, שאיזה בן דוד שלי, איזה רב גם כן, הוא בא אליי, זה היה חודש אדר, שיש איזה רבי יצחק גברה וזה, ואני לא שמעתי אז ממנו בכלל, ומקבלים סעודה וזה, אומר, אני היה לי שם ישועה, וקיבלתי על עצמי לעשות סעודה, אני אין לי מניין, אתה רב, אתה יש לך תלמדים, אתה תיקח תלמדים שלך, אני נותן לך את הכסף, תעשה שם סעודה. זה היה במוצאי שבת, זין אדר, תשעין ד'. ואני שם, ששמעתי שיש כזה סגולה, וזה היה, ביום שלישי היה צריך להיות הבחירות החוזרות. האמת היא שעוד לפני זה, בחודש שבת, שהייתי שבת במירון, שאני עושה שבתות במירון, אז יש שם, כמו שיש פה זך וזה, אז יש שם גם מפלגת כוח. יש שם אחד פרינקל, שהוא בבחירות הראשונות אז הוא לא זכה להיכנס. ואז אמרתי בשבת מירון, זה היה גם אצלי שבת, זה היה גם אצלי במירון, אמרתי לכולם, אתם יודעים למה אבוטבול נפל? כי פרינקל לא נכנס, כי מפלגת כוח לא נכנס. בחירות החוזרות, פרינקל גם ייכנס. ועכשיו שהייתי אצל רבי יצחק גברה, אמרתי שמה, אני מקבל על עצמי, אם משה אבוטבול יעלה, כי אני באמת, היה לי ברור שכל המלחמות נגדו זה שנאת הדת. כי הוא אדם נחמד חבל על הזמן. אמרתי, אם הוא עולה, אני עושה פה סעודה. ואם פרנקל, שזה כוח, הוא גם ייכנס, עוד סעודה. אני ביום שלישי בלילה, אני הולך לישון, התלמדים שלי אומרים לי, כבוד הרב, המופת לא הצליח. זה היה נראה שאבוטבול אין לו סיכויים, כבר היה בלילה, ב-11 בלילה, ואיפה פרנקל כוח הזה? בכלל לא בא בחשבון. ושתיים מהירים אותי, התלמדים שלי, כבוד הרב, הכל דופק. אבוטבול עלה, פרנקל נכנס, הכל דופק. עשיתי שתי סעודות, כי קיבלתי לעצמי שתי סעודות. איפה עשית סעודות? עשר ויצחק גברה בקבע. מה, בחוץ? כן. עשיתי שתי סעודות. סעודה אחת... מה, זה לא בהתפתחי, זה בהתפתחי או המהות. אוקיי, בחוץ. במותה, בחוץ. היום הם עושים בעיות, אבל אז... אחד עשיתי בשביל פרנקל, הוא נתן לי את הסעודה, ודרשתי. ואחד, אני יכול להגיד לכם, זה מי שרוצה יכול לבדוק את זה בכל הלשון. אחד עשיתי יוד ניסן תשעין ד' לכבוד אבוטבול, אצל רבי יצחק גברה, ואבוטבול הגיע לשם. ואני דרשתי, אבוטבול היה שם, אחרי שהוא עלה בחזרה. יש את זה בכל הלשון, השיעור השני שלי בעברית. יוד ניסן תשעין ד'. ואני, כמו שאתם יודעים שאני לא מכין, אשר יושים השם בפי, מה אני דרשתי? אמרתי ככה, מה רוצים מאבוטבול? כל המדינה פה, ברור שזה שנאת הדת. ואז היה בנט עם לפיד, היה שנאה גדולה של דת בכלל. אמרתי, היום זה יוד ניסן. היום היה הסיפור של לסכסך מצרים במצרים, כן? זה כן. שבת הגדול ביוד כן, ניסן. כן. ויצא לי ככה, שמו לי דברים בפה. אמרתי, זה שנאת הדת.